שלום חברים יקרים, אני עומד מתרגש ומתעצם עם הכוחות ערב ג' תמוז פה ב-770 בבית המדרש, בית מושיח ופרצת בבית של הרבי. ערב יום ההילולה, יום השמחה של הרבי. אספר סיפור קצר, סיפור משל שמביא אותו הרבי הרש"ב, הרבי הקודם. אבא שיחק משחק מחבואים עם הילדים והתחבא לילדים. היה לו שני בנים. בן אחד לא הבין לאן אבא נעלם, עבר יום, שבוע, שבועיים, שנתיים, הוא לא רואה את אבא. הוא בוכה. באיזשהו שלב הדמעות נגמרות לו. וכאשר הדמעות נגמרות, אז הגעגועים הפסיקו. כי את כל הגעגועים הוא ביטא דרך הדמעות. הבן השני גם אמנם בכה, זה לא שהוא לא בכה, אבל הוא הרבה יותר ביטא את הגעגועים העצמיים שלו, ושאל את עצמו כל הזמן, מה אבא היה רוצה שאני אעשה היום? מה התקופה הקרובה שאבא רוצה שאני אעשה? עכשיו מגיע חודש תשרי, מה אבא רוצה שאני אעשה בחודש תשרי? עכשיו אנחנו ספציפית ערב ג' תמוז, מה אבא רוצה ממני ערב ג' תמוז? וככה הוא ימשיך. ביום מן הימים אבא יצא מהמחבוא, וכמובן שאת מי אבא העריך יותר? את אותו בן שחיכה את אביו בכל מעשיו. אנחנו נמצאים ביום ג' תמוז. הרבי הסתלק, נעלם מאיתנו, אבל הרבי כאן איתנו, כאן ועכשיו. כי אנחנו מאמינים בזה ואנחנו רואים את ידו של הרבי ואת נוכחותו של הרבי בכל פרט ובכל עניין. התפקיד שלנו לדעת, אחים יקרים, שבכל ניסיון שהאדם עובר צריך לדעת שזה רק ניסיון, ולדעת להתגבר ולהתנסות, להתנוסס מלשון להתרומם. שכל אחד ייקח מהרגע הזה שאני עכשיו מדבר אליכם, תיקחו מהסרטון הזה את הרגע של האמונה להתנוסס ולהתרומם, ונזכה להתגלות מלך המשיח בקרוב ממש, אמן. צומר לך נפשי